אני מברך, ואני נאה לברך את כל המאזינים השומעים את קולי, לבוא ולעזור לעזרת השם הגיבורים, והם ישיבת שמחה לאיש במענה פיו. ברוך השם שהם עוסקים בתורה יומם ולילה, מעזונים עטרה ליושנה, מלמדים טור ובית יוסף במקורות את כל ההלכות האלה, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. נגד כל עמך יעשה נפלאות, אשר לא נבלעו בכל הארץ ובכל הגויים. נזכה בקרוב לגאולה שלמה, בכל ברכות של התורה, נזכה בקרוב כשנשמע ונעשה בשורות טובות וישועות ונחמות. נזכה בקרוב גאולה שלמה, אמן. אמן. יישר כוחכם. תודה רבה על הכל, אנחנו מודים. יהי רצון שהשם יאריך ימיו בטוב, שנותיו בנחמים. משה זכה וזיכה, זכות הרבים תלוי בו. זכו לשנים רבות. הם גם קיבלו עכשיו שטח שרוצים בעזרת השם לפתח בו את בית המדרש. תעשה ויצליח. זה בספר. זה הבן שלי. ימם פרט יסיר. קראתי לו עזרא יאיר, כי אני חלמתי את רבי עזרא, הוא תמיד חכם. כל ההלכות לומדים הלכה למעשה. טור שולחן ערוך, הלכה למעשה, הלכה בית יוסף, מהגמרא עד ההלכה. בימינה, שמאלה, עושר לך. תודה רבה. ליעדי מן זיבי בן חכם ושמח אב. בני עם חכם לבאחד, ישמח לבי גם אני. מה זה גם? גם אני. לא רק אבא שלך ישמח, גם אני אשמח. יזכרו פני משיח חכם. אמן. עברו דפים רבי ציון אבא שאול. כי חיים הם למוצאיהם, כי זה מהמוצאים מצא חיים. אני מאוד שמח שיש לי הזכות לבוא לכאן, להתברך מכבודו. אמן, אמן. אמן, אמן, אמן. הבאתי לכבודו שמחה לאיש. מה שכתבתי פה, ציינתי עליו, וכן פירש בספר דרך אמונה. ויש לישראל, לשון הרמב"ם, ויש לישראל, להפריש תרומת נעשה ותן להרים. מה פירוש ויש לישראל? יש כמה פירושים, הערכנו בזה, ואחרי שהדפסתי את הספר, מצאתי שכבודו בדרך אמונה, הביא לשון הרמב"ם, פרגימת למלכים וכולי, ויש לישראל, התורה ציוותה עליה, שייתן ללוי, מה נפקא מינה? ברוך השם זכיתי, ברוך השם מכבד לדעתו, הרבה פוסקים ככה אמרו. על כל פנים, אנחנו באנו גם כן לבקש מכבודו איזה ברכה, בשביל הכולל של הבן שלי, רבי עזרא יאיר. זה... הרבי יברך אותנו שנזכה להגדיל תהילה. בירושלים. שיהיה בהצלחה. אמן. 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 יהי רצון, שמחת עוד כבודו, כתביעה וחתימה טובה, יאריך ימים על ממלכתו, הוא בניו בקרב ישראל. הרבי יברך שנזכה לבנים טובים. אמן.